איך אנחנו, הרי החיים זה משהו שכל הזמן שמדברים על שלום בין הישראלים לפלסטינים אומרים peace and reconciliation, שלום שיהיה פיוס. ואני חושב שהחיים הם לא מפויסים לחלוטין. ובעצם כל ההרצאה שלי, או מה שאני מנסה לעשות, זה להראות את האי-פיוס העכשווי בציור. אני המון שנים ציירתי מופשט, זו סדרה מ-2003, טיפה אחרי שחזרתי לארץ. זה ציורים הנייר, עכשיו זה כבר לפני 11 שנים, מופשטים, מאוד, מאוד מושפעים מאנשים שאני למדתי, מאנשים שאני הרצתי, מסי טוואמבלי, מדי קונינג, אפילו מאוד מונדריאן, וגם מהחיים פה. 2002 ו-2003 היו שנים קשות בישראל. בו זמנית שהייתי יוצא ציורים ממש פצפונים, הייתי עושה דברים כאלו, שזה ציור יחסית גדול, מהתבוננות, ממש מהתבונן בתוך הסטודיו. ואני לא יכולתי להחליט בין שתי approaches, בין שתי השקפות עולם האלו. אז פשוט עשיתי דברים ענקים כאלו, זה מ-2004, ואז הייתי עושה ציורים מופשטים, מדי פעם מציג אותם ביחד. אחרי זה אמרתי, די, נמאס לי, אני רוצה פשוט לצייר דברים שהם סביבי. וזה הסטודיו אחרי איזושהי סדרה שפשוט ציירתי באופן הכי פשוט דברים שהיו סביבי, עם מכחול ועם שמן, ולא חשבתי יותר מדי. ציירתי את הנעל שלי, את האפטר שייב שלי, שמאוד אהבתי, את הנייד שלי, זה לפני אייפונים, מי שזוכר את הניידים האלו. ציירתי את מה שאני אוהב לשתות, מה שאני אוהב לאכול גם. זה היה ציור הכי מהר שעשיתי בו, שאני אכלתי את זה אחרי זה. ועשיתי המון, כמה יש כאלו? המון, כאילו 50, 60, 80, לא יודע כמה. פשוט לא יכולתי להפסיק בסוג של האינדקסינג הזה. והמשכתי את הגישה הזאת, רציתי לראות כמה עמוק אני יכול לקחת את זה. זה סלט ניסואז, זה דיוקן של דוד אדיקה, זה כיסא ברסלונה, זה מקונטמפט, הסרט של גודר, זה אננס הפוך, זה כיסא אימס, זה חולצת אוקספורד, זה גרביים שהוקני עיצב לאקני, זה פרחים של רומי. אני חושב שאחרי התערוכה הזאת, בחללית, היה איזשהו מין, איזשהו פריצה, והתחלתי לעבוד גדול, ו... רציתי באמת לעשות דברים שהם, שההחלטות שלהם הן לא הגיוניות. פשוט רציתי, ציירתי איזה משולש עם כל מיני פסים, ופשוט שמתי הציץ הזה. כאילו, למה? ככה. ושזה פשוט באיזשהו אופן מאוד לא הגיוני, זה היה הכי נכון. העבודה הזאת היא מפנה שלי לסדרות עצומות של שנים האחרונות. זה אישה בחוץ, גם אותו דבר, דברים שהם לא הגיוניים. רובם ריבועים. דרום צרפת בלי אישה, שזה משהו מאוד עצוב. חיי נישואים, זה מהסרט של ברגמן, קטעי מחיי נישואים. Driving in Stockholm. עץ בלי שורשים. חופשה, holiday. David Hockney is non-Jewish. ראיתי איזה רישום שלו קטן, איזשהו סלון שלו, ופתאום הסלון הזה היה נראה לי הדבר הכי רחוק מההוויה הישראלית או שלנו, ולקחתי את זה, ו... היה ממש כיף לצייר את זה. זה First We Feel, Then We Fall, אחד הציורים האהובים עליי, שזה גם...
זה ציור ממש ממש מופשט, אבל הוא איכשהו יצא מופשט. יש לו משהו מיוחד. יש פה, מדי פעם יש דברים שהם ככה ו... ככה כמה זמן להבין מה עשיתי ואיך עשיתי פה. זה נהפך לתערוכה, First We Feel, Then We Fall. היו גם פאנלים, רישומים. כל הצבא, האינסטליישן, בסוף, זה דבר שמאוד סוגר עבורי את הפרויקט. הכיף, עשינו ספר, שהספר גם נהיה איזושהי עובדת אומנות בעצמה. אני מאוד אוהב צמחים, הם לרוב לא זזים, אין להם משפחה, הם אבא ואמא, אחיות. זה אחד העם, זה איפה שאני גר, אני שתתי את ה... הייתי בוועד בית, באחד העם, ואני קניתי מציץ מאוד יפה, ומיד העיף אותי, כמו שזה היה איזה 700 שקל, אז פיתרו אותי מוועד הבית, אבל זה עדיין קיים, והוא... אני נדהם שזה עדיין חי. אבל ציירתי, אתם תראו, ציירתי, אני יכול לצייר את זה 20 פעמים, את הצמח הזה, אבל כשאני רואה את זה פעמיים ביום, אז אני חושב על זה המון. מטורינו. זה בדמרק. הנה, זה עוד אחד העם. זה אחד העם התנאית. אני לא אוהב את זה. הייתה ארוחה ב-LA, שמה שירדה לפני כמה ימים, ו... זה הסטודיו בנובמבר, לקראת התערוכה, לקראת השילוח שלה. אני חושב שפתאום הגיע עוד איזשהו השטחה, עוד איזשהו משהו שלא קרה שוב. זה גם הסטודיו, זה רוב עבודות האלו, זה... אני אראה לכם יותר... עבודות שתריתי בסוף, כמו שאיך שאתם רואים אותם, אפילו שהם ככה, בגלל שזה נראה יותר נכון. התערוכה קוראים Accident Nothing. הסיור הזה גם קוראים Accident Nothing. אותו צמח מטורינו, וזו הפעם האחרונה ש... זה כאילו בגרסה האחרונה שלו. זה אחד העם. כאילו זה כבר הגיע לרמות הכי מופשטות אפשר. זה לקוח מקיבוץ שבעים. זה באמת, זה חדר שפשוט תהיתי ככה באופן ורטיקלי. ראיתי כל מיני גלויות מקיבוצים והדהמתי איך פעם השמאל בישראל היה אסתטיקה. כשאנחנו רואים את השמאל עכשיו, רואים כיסאות מפלסטיק וניון עלו, ופעם הקיבוצים היה ממש תפיסת עולם ותפיסה תרבותית ואסתטית. מאוד אהבתי את זה. זה הבית הלבן. זה יפה אחד. זה another splash, אותו ציור של הוקני, רק זה. רק אף אחד לא שם לב בכל התערוכה, אין פה ספלאש. אבל רק מישהו אחד שם לב. זה עוד גרסה לדרייבינג אין סטוקהולם, בעיניי הרבה יותר טובה. גם שיניתי את כל העבודה שפשוט, זה הכל מין, עם כל ככה. פעם מאוד מאוד קינאתי מאומני וידאו, מבמאים, ושיש שם את העניין של הזמן באומנות שלהם. את ההתחלה ואת הסוף, ולציור אין את זה. אבל איכשהו אני חושב שהאמת, לציור כן יש זמן. עם כל השורים את המכחול ככה זז, כל העניין של זמן פתאום נהיה קיים בתוך העבודה. אני פחות מקנה עכשיו. זה כל ה-nothings. זה גם משהו שמדי פעם מופשט לגמרי, מדי פעם זה איזשהו שוחח, זה איזשהו קובייה. זה איזשהו כניסה לבית בניין בתל אביב, זה איזשהו הקרנה בסוף שמה. זה שירותים בסרדיניה שראיתי, משהו בדשא.
פשוט nothings. וזה הדברים, האמת, שאף אחד, אף אחד הוראה, זה ממש, סיימת אותם לפני כמה ימים, זה לקראת ארוחה באפריל, זה הציץ מסירקוסה ותמונה, והציץ בננה וציור, זה ממש כל הדבר הזה שאני חושב שמדבר עליו, ופתאום זה הגיע בכזה קלות. הכיוון הזה מאוד מרגש אותי. גם לשים שני דברים שלא כך מחוברים. רציתי לסגור את השיחה הזאת עם משפט של יורק הייזר, הציור. Posing as a politically engaged painter would itself be somehow foolishly presumptuous, but retiring to a safe cultural production is also not an option. All that remains then is to live with the insanity and embarrassment of contradictions. ו... אני חושב שהוא צודק. תודה רבה.